שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השמיני ל-15 בספטמבר 2018. שנה טובה, שתבוא עלינו שנה מספקת, מאושרת ומתקנת בכל מיני נושאים שמאוד חשובים לנו השנה, שנמצאים על הפרק בחיים האישיים שלנו, שבא לנו להתגבר מעבר להם כבר. שתהיה לנו שנה טובה. וככה מתחילים לנו החגים, יש הרגשה של סתיו באוויר, אנחנו בדרך אל יום השוויון. הסתיווי, תמיד יום שהוא קצת עצוב בשבילי, כי אני יודע שהלילה מתחיל להתארך, שהקור והצללים זוחלים חזרה אל תוך העולם, לפחות העולם הצפוני. בואו ככה נדבר על השבוע הקרוב. השבוע הקרוב ממשיך במגמת השתפרות. יש הרגשה שפתאום כבר לא כל כך לוחץ, פתאום כבר יש כוחות להתמודד, פתאום יש אפילו כיף, פתאום האנרגיות מתחדשות. עד כאן מהבחינה הזאת, אבל מהבחינה השנייה, אנחנו יכולים להפוך להיות פג'ענים, כפי שאומרים בעדות מסוימות. אנחנו יכולים להפוך להיות רעבים מדי, נידי מדי, רוצים מדי, לא מתאפקים מספיק. צריך לשים לב לזה, במיוחד במערכות יחסים. ובמידה ואנחנו לא מקבלים מה שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים להיות די גועליים, לנסות לחפש אלטרנטיבות. אז במובן הזה של פרנסה ושל מערכות יחסים, מה שעובר על ונוס בשמיים הוא טיפה פחות נחמד. היא לקראת נסיגה, היא עומדת מול אורנוס השבוע במדויק, מצב שהוא פחות נוח ופחות יציב במערכות יחסים. הגיע הזמן אולי להתרננות, הגיע הזמן לשדרוג, הגיע הזמן לחידוש, אבל החידוש הזה וההתרננות הזאת והקיול הזה קודם כל יכולים לבוא בינינו לבינינו, הם לאו דווקא צריכים לערב את השני, ובין אם הם מערבים, אם הם כבר מערבים את השני, הרבה פעמים מה שנדרשת זה עבודה עם קשרים קיימים ולא קטיעה שלהם והתחלה של חדשים במקומם, שזה דפוס שהוא מאוד אורני באופי שלו. והוא לאו דווקא הדפוס הנכון במקרה הזה. אז בסך הכל, כמו שאמרנו, כיף של שבוע עם מגמת שיפור בהרבה מאוד אופנים, מלבד הנושא הוונוסיאני, שזה אהבות והכנסה ואולי גם ערך עצמי, נושאים מאוד חשובים, שיכולים להיות תחת שינוי, תחת שדרוג, תחת חידוש, אבל לא כל כך יציבים כרגע. טוב, אז השמיני לחודש זה יום שבת. ונוס, אותו הוונוס שדיברנו עליה הרגע, עומד במדויק במרובה למאדים. להיזהר במיוחד ממריבות, כסחים מיותרים, אגרסיות, בתוך מערכות יחסים, גם עם פרטנרים בעבודה. בסך הכל אנחנו נהנים ממשולש גדול בשמיים, במזלות אדמה, בין הירח לשבתאי לאורנוס. זמן מבורך, גם מרקורי נמצא מאוד לא רחוק משם. סך הכל זמן שהוא מאוד טוב ושהוא נותן איזושהי תחושה באמת שדברים נופלים למקום ומסתדרים, אנחנו נהיים יותר מאורגנים, הקצב הופך להיות הרבה יותר נשלט, יש איזושהי תחושה של רגיעה באוויר. יום ראשון, התשיעי לחודש, יום של ירח חדש, תזכרו תמיד ביומיים לפני הירח החדש, יום אחרי הירח החדש, אנחנו כמו ספוג אנרגטי, מה שנכנס זה מה שישתחרר מאיתנו ואלינו בחיים במחזור הירח הבא של שלושת השבועות הקרובים. כלומר, או יותר נכון, כמעט ארבעת שבועות הקרובים. אם אנחנו נהיה אגרסיביים בימים האלה, אם אנחנו נהיה עצבניים, אם אנחנו נהיה עצובים, אם אנחנו נהיה חרמנים רחמנא ליצלן, האנרגיות האלה ילוו אותנו בשלושת השבועות, ארבעת השבועות הקרובים. אוקיי, אז התשיעי לחודש, קודם כל יום של ירח חדש, ונוס עוברת בו לעקרב, וונוס בעקרב
is insatiable, כמו שאומרים באנגלית. לא יודעת שובע. היא לא מתמסרת כל כך בקלות, אבל ברגע שהיא התמסרה, אין לה הרבה גבולות. והרצון הוא להפוך את הקשר למאוד מאוד סימביוטי, למאוד עמוק, לכזה שאפשר, שיהיה קשה להפריד בין איפה אני מתחילה ואיפה הוא נגמר. אז בגלל זה אמרתי בתחילת הוידאו שכולנו יכולים להפוך ליותר רעבים, שכולנו יכולים להפוך ליותר פג'ענים, שכולנו יכולים לרצות יותר ולא לדעת לעצור מספיק. כי ונוס נוגעת בכולנו. אנחנו צריכים ללמוד לשים יותר גבולות בשבועות הקרובים, ולהיות אולי טיפה פחות חשדניים, טיפה פחות מאתגרים בקשרים העכשוויים שלנו. זה כן זמן מצוין להפוך אותם ליותר אותנטיים. כלומר, אם יש דברים שצריך לחשוף בקשר, יש מצב טוב שהם ייחשפו כרגע כדי שנוכל להביא אותם אל פני השטח ולדבר עליהם, לתקן אותם. התשיעי לחודש הוא זמן מצוין לתקשורת, במיוחד תקשורת רגשית. הוא יום מצוין לפעילויות שהן אמנותיות או רוחניות או מוזיקליות באופי שלהם, או להיות בחוץ, בטבע. הירח החדש הזה נמצא ב-17 מעלות בתולה. זה ירח חדש שמדבר על אורח חיים יותר בריא, על בחירות יותר נכונות עבורנו, על זה שאנחנו פתאום מבינים שאנחנו צריכים להקפיד יותר על התזונה, ואולי על השינה, ואולי על כמה מים אנחנו שותים. ובכלל זה ירח של תחזוקה. אז פתאום מנקים את האוטו, ופתאום מתקינים את המדף, ועוזרים לסבתא וסבא לצבוע מחדש את הארון וכדומה, כל מיני דברים כאלה שצריך להשלים, זה הזמן שמשלימים אותם, תקתקים דברים בערך חדש בבטולה. ואתם יכולים גם להרגיש את זה, שאתם נהייתם תקתקנים בימים האחרונים, וזה ימשיך איתנו במחזור ירח הזה. אני רוצה להגיד לכם שמי שחבר של אופה וגם מי שלא יכול תמורת תשלום להצטרף, יש גם ביום שבת בערב אירוע שלי ושל נוריאל בעיר. אם אתם רואים את התחזית שלי לפני יום שבת בערב, אז יש לייב של נוריאל בעיר ושלי לגבי החודשים הקרובים והאסטרולוגיה, הוא חינם, אתם מוזמנים להצטרף אליו כמובן, יום שבת בערב. ואז יש לנו גם הרצאה של גלי לבני סטפורן באופה, באותה שעה, או שעה מאוחר יותר, אני חושב 20:00, על מנהיגות רוחנית ואסטרולוגיה במאה ה-21. ואז ביום ראשון בערב יש לנו פאנל של 5 אסטרולוגים על מחזור ונוס הקרוב, וכמובן שכל האירועים האלה חינם לחברי הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית בישראל, ואתם מוזמנים להירשם גם כן. טוב, בואו נחזור אל השבוע. אז זה ירח כזה של תחזוקה, אנחנו פתאום מתחילים לטפל בדברים. איזה כיף שאנחנו עושים את זה. זה גם ירח שיכול לגרום לנו להבין איך כולנו קשורים. שאם דודתי, מסכנה, פתחה את היד וקיבלה 4 תפרים, והיא זו שאמורה לסדר את כל השולחן לראש השנה ולהכין את כל האוכל, אז כדאי להתגייס ולעזור. כדאי להתגייס ולעזור, והתחושת קומונליות הזאת, השותפות גורל, היא גם משהו שמאוד מאפיין את הירח הזה. ערב כיפי, אפילו מאוד אנרגטי, הייתי אומר, הלילה של יום ראשון בלילה, חברים, אם אתם מתכננים לצאת, זה לילה עם המון המון אנרגיות, דווקא אנרגיות כיפיות, אנרגיות מצוינות לדברים אינטימיים ופרועים, אבל לא להתפרע יותר מדי, לחזור הביתה ותמיד לשים נהג תורן. יום שני, 10 לחודש, הוא כבר יום הרבה יותר רגיש. תשימו לב לאנרגיות שלכם ביום הזה, הירח מול חירון, במיוחד במערכות יחסים, ודווקא הערב יכול להיות טיפה יותר אנרגטי, יותר כיפי, זמן טוב לפעילות גופנית יום שני בערב. להיזהר משפיטת יתר יום שני בערב.
ויום שלישי, ה-11 לחודש, קוראים שני דברים מעניינים. אחד, מאדים שיצא מנסיגה, עובר למזל דלי, מזל שהוא כבר היה בו קודם, אבל התחיל ללכת אחורה, חזר לגדי, עכשיו הוא נכנס חזרה לדלי ביום הזה. יש משולש ושוקיים יפה בשמיים בין פלוטו ויופיטר והשמש ביום הזה. זה משולש שנותן הרבה מאוד כוח אישי, נפשי, רגשי, הרגשה שהנה דברים נפתחים ומסתדרים כפי שהם צריכים להסתדר, ולי יש את העוצמה להתמודד עם האתגרים שהחיים האלה זורקים עליי. זה בסך הכל תחושה שאת המשענות שלי אני יכול לקבל בתוכי. אני לא צריך אף אחד. וזו הרגשה מצוינת, זו הרגשה חשובה. אותו מאדים נכנס לדלי בשישית לחירון. זה זמן שאנחנו יכולים לעבוד, לטפל ולרפא את הפצעים שלנו, במיוחד בעזרת אנשים אחרים בסביבה שלנו. אבל גם לבד. ותזכרו שהמפתח לזה, כפי שאמרתי, זה להבין שלנו יש את המפתח לעשות את זה. כן, אנחנו יכולים לעזר באנשים אחרים סביבנו, אבל זה אנחנו שצריכים לעשות את העבודה. אנחנו דווקא ברמה הזאת יכולים להרגיש שאנחנו נותנים בימים האלה הרבה יותר ממה שאנחנו מקבלים, ושיש איזשהו צורך בלימוד של שיעור, בהתבגרות, בקיול, באיך אנחנו מעניקים מעצמנו לסביבה, אולי לילדים שלנו. ה-12 לחודש הוא גם יום לא כל כך רגוע, הוא יום שיכול להיות קצת קפריזי, קצת היסטרי, קצת דרמטי באופי שלו. צריך לשים לב לא להיות יהירים ביום הזה, לא להיות וכחניים ביום הזה, לא לירות במילים או במעשים על אנשים ביום הזה. זה יום שיש בו מרובע גדול בין הירח וונוס שצמודים ביום הזה, וזה דווקא מצוין, הצמידות הזאת בין הירח וונוס, שיכולה להביא דווקא הרבה עונג, יכולה להביא הרבה שמחת חיים וסיפוק, דווקא בקרבת אנשים אהובים וקרובים, כלומר בחברה של אנשים. אבל אנחנו צריכים לשים לב לסבלנות ולסבלנות שלנו. יש מרובע גדול בין אותה ונוס, ירח צמודים, למאדים בצד אחד, אורנוס בצד שני וראש הדרקון בצד שלישי. גם בדרכים, גם בבית, לשים יותר לב, להיזהר מאימפולסיביות ביום הזה, להיזהר מתאונות. ובסך הכל, זה יום שגם המולות לוונוס תהיה מדויקת עם אורנוס. זה אולי שיא הזמן לפני הנסיגה שבו אנחנו יכולים לחוות שינויים במערכות יחסים, פרדות, מפגשים חדשים, שינויים בעבודה. זה ממש הרגעים הכי פחות יציבים לקראת הנסיגה. ולכן מאוד להיות עדינים, מאוד לשים לב ומאוד לשים לב שאנחנו לא קצרים מדי, שאנחנו לא יוצאים על אנשים, שאנחנו לא יהירים, קרים, מגילים כלפי אנשים. יש לנו גם ירח שמרובה למאדים בלילה, וזה בכלל יכול ליצור כעסים ואגרסיות, גם מצדנו וגם מצד האנשים סביבנו, מצד האנשים סביבנו כלפינו, ולכן ה-12 לחודש, יום רביעי, באמת לשים לב מאוד. ה-13 לחודש, יום חמישי, קודם כל, רגע, עוד איזה הערה על יום רביעי בלילה. אם אתם כן נמצאים מאוחר, ערים, אז אחרי חצות דברים מאוד נרגעים ונהיים ממש כיפים, שתדעו לכם. אם אתם ערים, ביום רביעי בלילה יצאתם, חגים, עניינים, לא יודע מה, אז תדעו לכם שזה יכול להיות מאוד נעים. יום חמישי, ה-13, הוא דווקא כיף של יום. הוא יום עם המון אנרגיות חזקות, הוא יום עם המון אנרגיות של רוחניות ויצירה. אז דווקא היום שאני מאוד מציע לנצל אותו, ממש מהבוקר עד הערב, אפשר לעשות דווקא דברים שהם אינטימיים, הם טובים מיוחד ביום הזה, דברים שקשורים לעבודה, דברים שאנחנו צריכים לקדם, דברים שקשורים לכתיבה או לאינפורמציה.
או ללימודים, וגם כל מה שקשור לאמנות ולמוזיקה, טיולים, יכול להיות מצוין, יום חמישי ה-13. יום שישי ה-14. קודם כל, גם ביום חמישי, גם ביום שלישי, לשים לב ללוחות זמנים, אנחנו יכולים להיות יותר מבולבלים, יותר שכחניים, לעשות יותר טעויות, גם טעויות כתיב, גם טעויות בניווט, כמו שנקרא. גם המכשירים שלנו יכולים להיות טיפה יותר מבולבלים, ובכלל ההרגשה יכולה להיות כאילו יש קצת איזושהי ערפל, כאילו מישהו קצת שם פה יותר מדי עשן, מכונת עשן בחדר, ואי אפשר כל כך לראות מה זה מה בשישי חמישי האלה. אבל שישי הוא ממש יכול להיות כיף של יום, כלומר זה יום שצריך לזרום איתו לאט, זה יום שצריך ליהנות ממנו כהרפתקה, זה יום שכדאי להתמקד בו בדברים שאני לא צריך להסתמך על אנשים אחרים בשבילהם, אלא שאני יכול לעשות אותם גם לבדי. זה יום מצוין לספיגה של ידע חדש וחוכמה חדשים ולהרחבה של האופקים. יום מצוין לטיולים. לכו תהנו. ויום שבת, ה-15 לחודש. קודם כל, בוקר סופר אנרגטי. עוד פעם, טוב לפעילות של הרבה אנשים ביחד. בסך הכל, זה מה שיש לי להגיד על היום הזה. אין הרבה אספקטים ביום הזה. טוב, אז נשאר לנו בעצם להגיד שחסר לנו עוד תלמיד או תלמידה לקבוצת המתחילים שלנו. אם אתם רוצים להצטרף, נשמח לשמוע מכם. גם קבוצת המתקדמים מחפשת אנשים נוספים. וכמובן, לשיעורים פרטיים, ייעוצים אישיים וכל שאלה שיש לכם, לפנות אליי. תודה רבה שאתם משתפים את הסרטונים האלה, שאתם עושים להם לייקים ושאתם כותבים תגובות. זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. שוב, שנה טובה ממני בועז פיילר, שיהיה לנו כיף, כיף, כיף של שנה, ואם אתם עדיין ביום שבת היום, בואו לראות את נוריאל ואותי בלייב, להתראות בלייב.